טוב, זה הניסטר, זה הנהר הזה שמפריד פה בין אוקראינה ומולדובה, בצד השני זה מולדובה, והגשר הזה שם זה הגשר שהגרמנים חצו והפציצו אותו ב-4 בבוקר לפי הסיפורים של דוב, וכל הגטו היה מהמוזיאון מאיפה שהיינו ולתוך העיר, כאילו כשסגרו חלק גדול מהעיר מה שיש שם בזה. וזה הניסטר דווקא רגוע היום, היום די נחמד פה, ווואלה אני מולדובה, אז ראינו שתי, וזה מנהל המוזיאון לאוניד וגם האנג שלנו דימה ורונה, וזהו בערך. אז כאן הם בילו כמה שנים, לא ראו את הנער.